שלום, אני אבישי אלה. המנחה שלי היה יורי פינס, ואני חקרתי את הדאו בסין העתיקה. לפני שאני אגש ישר אל תוך ההרצאה, אני רוצה לספר לכם טיפה על עצמי. מהבחינה הזאת שאני נוטה טיפה להגזים. לפני כל דבר שאני אומר, אני אוהב לעשות פתיחה מפוצצת כזאת. ואני בטוח שאתם שמעתם את זה, אבל לפעמים לפני שאני בא לספר סיפור, לפני שאני בא להציג רעיון, אני אוהב להגיד, אתם לא מבינים. או אתם לא קולטים. ואני אוהב לפעמים לגוון ולעשות, אתם לא מאמינים. עכשיו, מה אני עושה בעצם כשאני אומר את זה? ואני בטוח שאתם מכירים את זה. אני בעצם יוצר מין מתח כזה. אני מעורר בכם מין סוג של תהייה. בטח שאני מבין, אבל אני חושב שאני לא מבין. או יכול להיות שהאדם הזה שרוצה לספר לי משהו, מציג משהו כל כך גדול, כל כך בלתי יאמן, שהוא ממש מעניין אותי, ואני רוצה לשמוע עליו. זה מעין סוג של פסיכולוגיה הפוכה. ואותה פסיכולוגיה הפוכה, מסתבר, הייתה קיימת לפני 2400 שנה. כשחכם סיני זקן אמר, הדאו שעליו ניתן לדבר אינו הדאו הנצחי. שבתרגום שלי זה, אתם לא מבינים. מושג הדאו, אני אשתמש בו כמושג הדרך, זה התרגום לעברית. בסדר, אני אשתמש בהם שוב ושוב, אז אני מכין אתכם מראש. אז איפה אנחנו מתחילים? הסיפור שלנו מתחיל בתקופת 100 האסכולות, גם בתקופת המדינות הלוחמות, תקופה של כאוס פוליטי אדיר. המדינות השונות מפולגות, סין מפולגת, עדיין אין קיסרות אחת מאוחדת. כל מדינה מנסה להילחם, לכבוש שטח. כל אחת מנסה לאחד את סין מחדש, כפי שהיה בעבר. מתוך הכאוס האדיר הזה של מלחמות של מאות אלפים, ממש מהסרטים, אנחנו רואים שיח אינטלקטואלי חדש. אנחנו רואים הוגים שונים. אנחנו רואים חכמים סינים שונים. כל המשפטים הסינים שאתם מכירים, כן, זו התקופה שבה הם נאמרו לראשונה. קונפוציוס, מההוגים החשובים ביותר של התקופה, הוא דיבר על החשיבות של האדם המוסרי, של המלומד שמשכיל ויודע, שיודע את המקום שלו בחברה. כולם התווכחו, כולם ניסו למצוא את הדרך הנכונה לחיות, כולם ניסו למצוא את הדאו. ומתוך השיח האינטלקטואלי הזה, אנחנו רואים הוגה אחד שקורא תיגר, כלומר מערער, על כל השיח מהבסיס שלו. ההוגה הזה זה לאוצו. לאוצו. מי היה לאוצו? אנחנו לא יודעים עליו שום דבר. אוקיי? החכם הסיני הזה שהפך עם השנים לאגדה, הוא סודי, הוא מסתורי. הספר כאן, שאני מחזיק פה, מונה כ-5,000 מילים בלבד, 81 פרקים, וזה תקופה שכל אחד כתב המון. הוא היה מאוד מאוד מתומצת, הוא לא דיבר הרבה. זה הקטע שלי. הדאו שעליו ניתן לדבר אינו הדאו הנצחי, המשפט שפותח את היצירה. למעשה מערער על כל סוגי הדאו, כל סוגי הדרך שהיו קיימים קודם לכן. כלומר, אם ההוגים האחרים, המלומדים האחרים, כל הזמן התווכחו, זה הדאו הנכון, זו הדרך הנכונה לחיות. לאוצו אומר, לא, הדאו הנצחי, הדאו הקבוע, הדאו האמיתי, הוא בלתי משתנה, והוא לא נגיש לשפה. הפולמוס הזה, השיח הזה, כולו חסר טעם. מאפיינים של היצירה, כמו שאמרנו, 5,000 סימנים, יש פה שילוב של שירה, פוליטיקה ופילוסופיה, ויש פה הרבה מטאפורות מעולם הטבע. וזו בעצם הגאונות של היצירה הזאת. כלומר, אם ההוגים האחרים, כמו קונפוציוס, דיברו על הדרך כפי שהיא אצל האדם, הדרך המוסרית, הדרך לחיות. או אחרים דיברו על הפוליטיקה, הדרך לנהל את המדינה. למה הוא מתייחס אל המושג הזה, מושג הדרך, מושג הדאו, באותו אופן, אבל הוא מרחיב אותו. אם אנחנו רואים את האינדיבידואל כאן, את המלומד או את המנהיג, הדרך עבורו, זו הדרך שעליה אנחנו מדברים. אנחנו רואים את המלומדים שמתייחסים אל הדרך לנהל את המדינה. לאוצו אומר, לא, אתם מסתכלים למקום הלא נכון. המקום שאנחנו צריכים להסתכל עליו, זה הטבע, זה העולם הטבעי, זה היקום. זה הדאו שעליו אנחנו לא יכולים לדבר. אוקיי, המחקר שלי בא לחלק את המושג הזה לארבעה רבדים מרכזיים. באופן בסיסי מדובר ברעיון מטאפיזי, כלומר רעיון יקומי, היקום כפי שהוא הטבע. אין הבדל אצל לאוצו בין מה שיש לבין מה שצריך להיות. זה המוסר העליון, וזו הגאונות שלו. במקום להיכנס אל הוויכוח ולהיות אחד מהמלומדים הרבים, לאוצו מעדיף לקחת את השיח החוצה.
לא, אנחנו לא מתווכחים במושגים. המושגים שלכם לא אומרים לנו כלום על המציאות. המושגים שאנחנו צריכים, אין שום מושג שיכול לתאר את המציאות כפי שהיא. אנחנו צריכים להתחבר לדעה בדרכים אלטרנטיביות, בדרכים אחרות. אנחנו רואים פה שהוא מערער על השפה. ואנחנו אחר כך רואים שיש מין מיסטיקה כזאת. כלומר, אם אין לנו את השכל, אין לנו את השפה להבין את הדרך הזאת, איך אנחנו כן יכולים לדעת מה לעשות? לאן אנחנו צריכים לפנות? ולבסוף יש עצות פוליטיות כיצד לנהל את המדינה. 3 ציטוטים שהבאתי: ריבו הדברים קמים מתוכו והוא אינו ראשיתם, מולידם ואינו עושה אותם קניינו. אוקיי? הדאו הזה אין לו קניין, כלומר אין לו רכוש, הוא פשוט קיים, הוא פשוט שם. ואין לו שם הוא ראשיתם של ריבו הדברים, באשר יש לו שם הוא אימם. הצורה של אין צורה, הדמות של אין דבר. מאוד משונה, מאוד מוזר. אני לא מבין, אתם מבינים? אני לא. ושנה אני חקרתי את זה. וזה הדבר שממנו, זה המסגרת של כל ההגות הפילוסופית של לאוצו. אנחנו ראינו פה שהוא מערער על השפה, שימוש בשפה לא יכול לעזור לנו. במפורש הוא אומר, צריך להנהיג את הלימוד שבאין מילים. צריך להיות כתינוק, הוא ממליץ למנהיג לשאוף להיות כתינוק. לחייך אל הנתינים שלו כתינוק, לא לפעול, לא להיות אקטיבי. ודרך אגב, הוא היה קצת שוביניסט, הוא אומר שאישה לא מדברת הרבה, וכך צריך להיות, סבבה? אבל זה סינתיקה, אז מבטרים לו. אנחנו רואים פה שהוא מנטרל את האמצעים הרטוריים של ההוגים האחרים. אם ההוגים האחרים, כל אחד מהם דיבר על העבר הקדום, על הרציונליות, על השכל הישר, הוא מערער על כך, הוא מערער על עצם המושגים שלהם. זו הגאונות שלו. יש פה רובד פוליטי. כשהוא מייעץ למנהיג לשלוט בעם שלו כתינוק, הוא גם כותב שעליו לצמצם בחוקים, לצמצם במיסים. המנהיג הטוב, המנהיג שחי על פי העיקרון הטבע, בעיקרון הטבע הוא פסיביות. אין פעולה, אין עשייה, הטבע זורם. הטבע, המטאפורות שהוא משתמש לתאר את הטבע הזה, זה טבע שלא פועל. טבע כבול עץ, כאגם קפוא, כמים שזורמים. כשאנחנו חושבים על טבע אולי עולות לנו תמונות אחרות, אבל אצלו זה לא כך. והמנהיג החכם יודע את זה, ונוהג על פי העיקרון הזה. לא פועל, לא מתערב במדינה, כי הטוב מגיע משל עצמו. זה שהמנהיג וזה שהמלומד מתערבים בחיים המדיניים, גורם לאותו הרס שאנחנו רוצים להימנע ממנו. המנהיג האידיאלי, על פי לאוצו. בעולם זוכים תמיד באין מעשה, ואילו בעלי המעשה אין בהם די לזכות בעולם. כשאומר עולם, בסין הכוונה היא לאימפריה. המושל במדינה באמצעות הידיעה מביא להרס המדינה, המושל במדינה באמצעות אי הידיעה מביא לברכה. ביחסו אל העולם החכם זהיר וחושש. למען העולם הוא מערפל את ליבו, כלומר לשכל. העם כולו תולים בו את אוזניהם ועיניהם, ואילו הוא מחייך אליהם כתינוק. ז'ואנגצה הוא ההוגה השני שאני חקרתי, והוא ממשיך את אותם רעיונות שלאוצו התחיל. הוא מותח את הגבולות שלהם, הוא הרבה יותר משחקי, הוא הרבה יותר שובב, הוא אוהב לצחוק על המלומדים ממש במפורש, הוא לא מפחד מכלום. בסדר, והגאונות של ז'ואנגצה זה הספקנות האינסופית. הטבע שלו טיפה שונה מהטבע של לאוצו. אם לאוצו דיבר על טבע פסיבי, שהכל רגוע וסבבה, ז'ואנגצה מדבר על טבע חי, נושם, צבעוני, משתנה. אוקיי? כל חיה, כל יצור, כל בעל חיים פועל בדרך שונה. והדרך השונה הזאת, זו הדרך שנכונה עבור אותו יצור. אוקיי? האדם שפועל בדרך מסוימת, האדם שמונע על ידי ספונטניות, על ידי אינטואיציה, האדם שלא נותן לערכים ולמושגים של החברה שבה הוא גדל, לפילוסופים שמטיפים לו כיצד לחיות, האדם שפועל מתוך עצמו, בטבע, בטבעיות האישית שלו, זה האדם שיכול להגיע לאידיאל המוסרי. זו ההגות שבסיס הסופקנות שלו. הרבה אנשים במחקר אוהבים להגיד שז'ואנגצה רק מערער, הוא רק צוחק, הוא רק ליצן. אני אומר, הוא כל הדברים האלה. אבל אפשר למצוא, אפשר לזקק אידיאל בבסיס של ההגות שלו. הוא מטשטש בין הטבע והוא מטשטש בין האדם. כלומר, אין הבדל. כשהוא אומר על המלומדים, הם חושבים שהם יודעים מה הם אומרים, אבל הקולות שלהם, האמירות שלהם, אין הבדל בין דבריהם לציוצי הציפור. אני עכשיו מדבר מולכם, ובתקווה אני חושב שיש משמעות למה שאני אומר. יש למילים שאני אומר כוח כלשהו, אתם מבינים את זה בקונטקסט מסוים, ולכאורה אני אומר משהו על המציאות כפי שהיא.
ג'ואנג-צה אומר, למה? למה שמה שאני אומר, למה שמה שכולם אומרים כל הזמן אומר משהו למציאות? איפה יש את ההתאמה הזאת? כי לכאורה הפער בין מילים לבין המציאות הוא אינסופי. ובלי שום דרך ודאית לגשר על הפער הזה, כל השיח שלנו מטומטם, הוא סתמי, אין בו שום צורך. בואו נסכם. על מנת להבין את ההצלחה של היצירות, שזה מה שמעניין אותי באמת, למה הם משכו קהל כל כך רחב בסין העתיקה באותה תקופה? צריך להבין את הקשר בין הרבדים השונים, בין מטאפיזיקה, בין יקום פסיבי, בין ספקנות לשונית, בין חוסר הצורך שלנו בשפה, בין המיסטיקה, בין העולם הקסום והמוזר הזה שאנחנו לא יכולים להבין בשכל, ולבין הפוליטיקה, העצות הפרקטיות עבור המלומד ועבור המנהיג. הדבר שאני טוען שמקשר את כל הרבדים השונים כאן זה פסיביות, עשייה באי עשייה, דיבור מועט. אנחנו לא צריכים לדבר כל כך הרבה. ההבדלים בין שני סוגי הטבע זה שהטבע של לאו-צו הוא סטטי ופסיבי, הוא לא פועל. ולכן מה שהוא גוזר מאותה תפיסה של טבע, הצו המוסרי עבור המלומד ועבור החכם הוא פסיביות. ועבור ג'ואנג-צה, שמתאר טבע חי, משתנה, צבעוני, שבו יש הבדלים גדולים בין בעלי החיים, אומר שהדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות שהוא מוסרי זה לפעול בצורה ספונטנית, פשוט להתקיים. מוטב פשוט לזרום, להתמזג עם הטבע ולחיות בדרך שאנחנו לא שולטים בה. עכשיו אני דיברתי קצת, אחרי שאתם מוחאים כפיים, אני דיברתי די הרבה על משהו שאסור או אי אפשר לדבר עליו, ואני מקווה שאתם מבינים משהו שלכאורה אי אפשר להבין. תודה רבה.